הבאת לי גם? ברור שהבאתי לך גם, אמרתי שאני אלמד אותך. אוקיי, בואי אני אעזור לך. לא צריך עזרה, בסדר. טוב, אז כאילו... תביא לי אחד. קחי אחד. למרות שלקחת שלי, אבל בסדר. זה שלך. זה שלי? כן. אה, הבאת לי את של הפושטי. כן, תראה, זה התחלך. וזה. קלטתי אותך. בלי מסכות לא צריך? בלי מסכות, אני לא אקרא אותך. אני אהיה עדינה, אל תדאגי. אני מבטיחה. אבל סבבה. טוב, קודם כל. כן. שלב ראשון. שלב ראשון? שלב ראשון צריך לעמוד על הצד, תחום הסרטן, עם רגל אחת ישרה, להתנמך, ויד כאן למעלה. זה מרחק של 5 אצבעות בערך, ובערך בגובה המתניים. עכשיו, כל צעד, יש לך צעד קדימה, שזה את מתחילה עם הרגל קדימה, יפה שתנחם מעקבים, וצעד אחורה. יש לך דבר שנקרא מכרה, שזה ליישר את היד, ויש פלש, זה ככה. אבל בסדר. פלש אני אוהבת. פלש, לא נעשה. היד נשארת תמיד למעלה? בהתחלה כן. בתנועה הזאת של ה... כאילו... ואז ככל שאין לך כוח, היא יורדת למטה. כאילו זה מתחיל כאן, ונגמר באמצע הקרב כאן. בואי נתחיל. יאללה. אני בדרך כלל מקפיצה את החרב שלי. קצת מסוכן. יאללה. מוכנה? כן. ו... עכשיו, את צריכה לדקור, את צריכה להעיף את החרב ולדקור בבן אדם. אוקיי, בזה אני טובה. אני רגילה. זה משהו שאני עושה כל יום כמעט. לדקור בבן אדם. מוכנה? יאללה. ו... וזה יש לך טוש. סבבה, ככה מנצחים. צריך לדקור רק באזור החוקי, שזה בטן. אני רואה שאת כבר משוחררת יותר. תראי, תראי, איך הרבה. תראי, תראי. יאי, כולך התעוררת, בן אדם אחר. כן. אני רוצה שתהיי ככה על הבמה.